עולמי היום? אפי, בוא כנס. לא, אבל איציק הייתי אתמול, אז אולי כדאי שנריץ קודם סבב ראשון, ואז... בוא כנס, נו. לא, שכולם יספיקו פשוט. יוני, כנס. יוני ו... לירון, בוא. הלאה, לירון! חמאסני, מה נמצא? אמא שלך חמאסני, תזכיר איזה מקום אתם? זמן. תזדיין, בן זונה. תמות הפה, נו? אין, תאם אותו, לירון, תאם. כרגיל, עד קנייה. בלי מכות מלוכלכות, בלי חול בעיניים, בלי מכות בביצים. תהיה לו בביצים! סתות הפה, אפי! בלי כל השטויות האלה, אה? מוכנים? מגע! סתם שהוא לבד, שחרר מזה. מה? אחי, הוא עוד חדם. הוא עוד חדם. אחי, סעית עליו, איך פתאום? אחי, זה רק לא תמזיין אותו, הוא עוד לך איזה כפה, מה קרה שם? מה כפה? שום לבר מיטוף. אחי, זה לא טוב, זה היה כפה. אחי, זה לא נראה טוב, זה היה רק כאילו אתה מקבל שבץ. מה שבץ עכשיו? אני כאילו קיבלת זעזוע מוח. שום שבץ, שום זעזוע מוח, שום דבר אני אומר לכם. סך הכל בים זה רק לחיות בעיניים, צריך להיות לך, בן זונה. היי, מה אתה עושה? אני הולך פה. בן סונה, נכון אותך, זה כבר, זה! לירון? מה אתה עושה זין, אמא שלך בגבל? היי, זה! כל אחד חושב שהפי של אבא שלו. לירון? נא להכבות מכשירי טלפון ניידים וסלולריים. אתם רואים? אני רואה מצוין, אני לא מבין מה הבעיה. לירון, אני מבין אותך, אבל צהל לא ייקח על זה אחריות. כן, אבל יש לי חוות דעת מרופא מומחה שאומר שהבעיה שלי ממש, ממש קטנה, שאין בכלל סיכון. חוץ מזה, גם אמא שלי חתמה לי. אני לא מבין, מה אכפת לכם? מה הבעיה? הבעיה שלך זה לא המשקפיים או הראייה שלך כעת, אלא הנזק העתידי הבלתי הפיך שיכול להיגרם. החורים יכולים להתרחב ואז אתה תהיה במצב של סכנה, שלא לדבר על חברים שלך. אני אשמור על עצמי, אני נשבע לך, אתה חייב לתת לי ללכת לקרבי. האירור נדחה, הפרופיל שלך נשאר 45. מצלוח, יופי של ריצה. בוא'נה, אולי אין לך עוד עתיד, או שקם.
אבל עתיד. הזדהן. תירגע, אני צוחק, מה יש לך? תגיד, תגיד. את הזימון לגיבוש קיבלת? בערך שקיבלתי. ליצור, אתה בר שאתה מאפן כמו הקבוצה שלך. אני בא, אני אשאיר לך אהבה כמו היום. אחי, בוא, איזה אדיש אתה. אתה קיבלת. היום, כי רק רפרפתי בזה, לא יודע, זה עוד כמה שבועות. שבוע הבא, ב-28. עד אז נפתח אתכם בדרבי בשבת, אל תדאג. שלוש ברות ניתן לכם, שלוש ברות. ממש, 20. סמרטוט. מה, אחי, אתה לא שמח? מה? שמח. מה? בוא נחגוג. נו, מה? רוצים נעלה היום לסלע? לא. מה? יש לי גן יותר טוב? נו. מה? בוא נעלה לסלע. לא, אחי, לא, אחי. בוא נעלה לסלע. לא, חבר'ה, זה מה שאמרתי, כתובים. אתם לא הקשבתם. את יכולה להחזיק לי פה? יש דרבי בשבת, אה? אני זוכר את הדרבי בשנת האליפות של הפועל. איזה דרבי זה היה. הופרע כבר בדקה הרביעית. רביעית! מכבי לא התאוששו מזה. איזה גול זה היה. קרייב הרים כדור באלכסון, ואז הגיע טלקר. שמקר לגולי מדחק פנימה. אין, הפועל הייתה קבוצה עיקשת באותה שנה. אבל אתה היית ילד, אתה לא זוכר. אני דווקא זוכר יופי. הייתי עם אבא שלי במשחק הזה. אירון? אני אירון. בוא תחליף אותי. לא רוצה. אירון? אמא, אני צריך לאכול. סיימתי אימון, נכון? אני צריך לאכול 45 דקות אחרי, עברו כבר 40. אירון, בוא תחליף אותי. היד שלי כואבת. אללה איתך. זה הברגה. קאבי טובים השנה. אבל הפועל יותר. בטח. כן, בטח. חכה ותראה. באמת נחכה ונראה. כן. אתם אפסים. אנחנו אפסים? כן, אתם אפסים. אחת. מה אחת? אליפות אחת יש לכם. לנו יש 12. כן, אבל האליפות הזאת שווה את כל ה-12 שלכם. ילדים, תרגעו, זה בסך הכל כדורגל. זה לא בסך... זה לא בסך הכל כדורגל. זה כדורגל. ילד צודק. אני לא ילד. נכון. אתה עוד מעט עומד להתגייס. הבנתי שאתה רוצה ללכת לפלס"ר צנחנים. כן. יחידה טובה. אני יודע. רגע, אבל מה עם הבעיה עם העיניים שלך עם החורים? הכל את מספרת לו. לירון. לא כל העולם צריך לדעת על הבעיה שלי. לירון, מה שאנחנו מנסים להגיד לך שאתה יכול לעשות עוד דברים בצהל מלבד צנחנים. אתה ילד עם נתונים מאוד מאוד גבוהים וחזקים. אתה אוהב לתכנת מחשבים. הנה, הילד של חנה ומאיר. הבן של חנה ומאיר הומו. נכון. לא, לא התכוונתי מה שאמרת. התכוונתי שאתה יכול להיות מתכנת מחשבים. כי אתה יודע, שרת במודיעין וזה תפקיד טוב, זה יכול להיות טוב גם לעתיד שלך. נראה לך? נראה לך שאני הולך להיות ג'ובניק? אבל סטטיסטית זה לא הגיוני. כמה יש בחיפה? 200,000? לפחות 3,000 בגילאים שלנו, 16-18. נגיד ש-60% עם חבר, בסדר. אבל 40% לא. נו, ו... מה ו... 300 כפול 4 זה 1,200. 1,200 בלי חבר. מה אתה רוצה להגיד בזה? ש-1,200 בלי חבר ואני לבד. 1,200. 1,200 בנות ואני לבד. מה ביקשתי? אחת.
אחת. תגיד, איך בשבוע של דרבי אתה מביא רד ולא גרין? אלינור בחר. מה אתה מקשקש? מה, בחרת או לא בחרת? וואו! איזה יופי! הערבים האלה יודעים לחגוג. למה אנחנו לא עושים דבר כזה בדרבי? מה, אתה רוצה להכניס זיקוקים לאצטדיון? לא, לא זיקוקים, אבל מה אתם אומרים? נעשה... זרוק איזה חזיז? מה חזיז, אפי? זה מסוכן. זה לא מסוכן. אפי, נו, אתה לא זוכר לפני איזה כמה שנים במלחה? היה איזה מאבטח, תפס חזיז, אכלו לו שתי אצבעות. בואנה, זה מסוכן. דביל מה שזרק. בן דוד שלי. היה לפני גיוס לגולני. נו, ומה קרה עם הגיוס שלו? איך גייסו אותו בכלל? פתחו לו תיק. אז לא חזיז. אבל מה, אנחנו נבוא למשחק עם זמבורות? זה מאפן. אלינו, תראי קטע. תראי איזה קטע. לירון, מה אתה עושה? זוזי. הופה! לירון! לירון! 21! 22! 23! איזה קוף ירוק. אתה קוף. הסתכלת במראה? זוז, זוז, שמנמן. יש לי פה משהו לכבוד הדרבי האחרון של אפי שלנו. משהו לכבוד הגיוס שלו. עשיתי סיבוב קטן בעיר תחתית. קבל. מה זה? אבוקה. די. פוס. מה זה, אחי? בואנה, זה חזק. מגניב, אה? אחי, חזק חזק, זה לא חוקי. מה לא חוקי? בטח שזה חוקי, מה? קניתי את זה בחנות רגילה. נו, אחי. מה, אתה יכול... קח את זה. בואנה, תירגע, זה כמו זיקוק של יום הולדת, רק קצת יותר חזק. אתה יכול להדליק את זה איפה שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה. אחי, אתה לא יכול להדליק את זה במגרש. אחי, רק לפני שבועיים המשטרה עצרה שני אוהדים של ביתר במשחק בטדי. מה, אתה שכחת? נו, אז מה? ומה שאלינור סיפרה לנו? על בן דוד שלה? בן דוד שלה זה רק חזיז, זה לא אותו דבר. נו, מה? זה אבוקה ימית. זה חוקי לגמרי. נו, אפי, תעזור לי פה, נו. מה, זה אבוקה ימית, זה חוקי לגמרי. אחי, זה מסוכן. בואנה, זה לא מסוכן, תירגע. איך? למה זה נפתח לי? לא, אתה לא עושה את זה. אתה מחזיק את זה ככה, זה המקום של הידיים, זה הפלסטיק, זה הידית. נו. אתה מושך את הברזל, הברזל אחרי שאתה מדליק אותו, הוא רותח, חום אימים, אתה מבריג את הבורג פה, ואז אתה מושך. אפי, מה אתה עושה? תגידי מה קורה לכם, חבר'ה? לא, אני רק מנסה לראות איך זה עובד. מה, מפגר, אתה רוצה לאסוף לי משהו את הבית? מה יש לכם? זה מסוכן. זה לא מסוכן, כי הוא לא... אחי, אתם נדפקתם לגמרי. תביא את זה. לא רוצה. אחי, יש לי את הגיבוש עוד שבועיים למטכ"ל, לא מתאים לי. מה, מידה? מה יש לך אתה? איך תכניס את זה? נו, יאללה, איך תכניס את זה? מה הבעיה? קבל. קראתי את זה בפורום של אוהדים, כולם מכניסים את זה ככה. הכנסת את זה, הכל טוב, הכל יפה, הדלקת. כל השוטרים באצטדיון עליך. נו, מה עכשיו גאון? אני זורק את זה על הרצפה. הם לא יכולים לעשות לנו כלום אם הם לא רואים אותנו עם זה ביד. מה, גם תכלס האוהדים נראים אותו דבר. אחי, לא מתאים. זה רק לבן וירוק. זה לא מסוכן, מה יש לך אתה? נו. תומר, נו. אחי, למה עוד פעם? אתה מבאס לי את הדרבי האחרון. היי!
יאללה, יאללה, בואו, בואו מהר. היי, לירון. מנשה מלמד אותי ולס בינאי. ולס בינאי, לא בינאי. כמו שניצל בינאי. אתם הולכים למשחק? מה נראה לך? אני אראה את המשחק בטלוויזיה. הייתי מאחל לכם בהצלחה, אבל... ביי, סאר. תהנו. תומר, אני שמחת עליך. אשר, אל תלגי. שומר לך על הילד. ביי! אופה, הפועל. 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 אופה, הפועל. אופה, הפועל. אבטרה! Yeah!
בסדר? כן. מה עשו לך? סתם. דיברו איתי, אמרו לי לחזור מחר לחקירה. אחי, זהו. יש לך מה פסם, אני יכול לפתוח את הקפילי. האבוקות היו שוות את זה, נכון? כן. אהבת. וואי, היה לי חם ביד ממש. היו שוות את זה? תגיד לי, איפה המוח שלך נמצא? תיק פלילי זה קטם לכל החיים. עם פרופיל נמוך יכולת להתגייס ולעשות משהו. לא בצנחנים, אבל לעשות משהו. עכשיו? אני לא יודעת. אני ממש לא יודעת. מה פרופיל? הורידו לך פרופיל? כן, סתם. לא אמרת לי? גם לי הוא לא אמר. אתה לא התכוונת איך לצנחנים בכלל, אה? זה פאק באמינות, גבר. פילים ירוקים! אמרתי לך שאתם חמאסניקים? יא לוזר. אמרתי לך שתפסידו, יא אפס. הופה! הפועל! הופה! לירון! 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 היי! רוברט, אתה עומד כאן! לירון! חי ממני!